שלום לכם, ברוכים הנמצאים. אני שמחה שהצטרפתם לחוליה נוספת בשרשרת אזור הגאונות שיזם דוקטור יורם גלי, פודקאסט מקסים שנקרא סיפור 555. אני אראלה שפי, ואני שמחה לארח היום חברה, קולגה יקרה, את ורד מור. היי ורד. היי אראלה, איזה כיף להיות פה. ממש, איזו הזדמנות. אנחנו הכרנו עוד בתקופה של מפגשים קבועים בנושא של מדע ותודעה, וזה סוג של נכון. סגירת מעגל. אמ, אז על כמה מילים מדבר, ככה אני אציג את עצמי. אז אראלה שפי בעיסוקי, אני חוקרת תודעה, מייסדת ומטפלת בשיטה שנקראת תרפיית השדה, איך ליצור גישה ישירה לשדה הקוונטי. מלמד אנשי מקצוע את השיטה הזאת. אני באה מעולמות הטיפול, עבודה סוציאלית, ייעוץ ארגוני, אימון, יזמית בתחום, אם זה תחום של Access Consciousness שהבאתי לארץ, ומאוד מאוד שמחה להעשיר ולרפד את הרובד האנרגטי, קוונטי, עם עוד אנשי מקצוע מעולים כדוגמת ורד. אז ורד מור, אני מציגה אותך בתענוג רב. את עוסקת למעלה מ-30 שנה בפסיכולוגיה הוליסטית, פסיכולוגיה רוחנית ועבודה עם קול ותדרים. את גם זמרת שמאנית, שאם תשמעו את ורד ותשמעו אותה עוד מעט, אתם פשוט תעופו. וורד היא בעלת קליניקה לטיפולים מגוונים, מרצה, מנחת סדנאות ומייסדת שיטת Voices of Light. היום במסע הקטן הזה של 555 נראה כיצד צלילים, תדרים וקול שנוצרים מתוך כוונה והקשבה יכולים פשוט לרפא. לשים דגש על קמעות קוליים שוורד פיתחה, מאוד מאוד מסקרן גם אותי לשמוע, באמת להפוך את זה למשהו מעשי ומחולל. בהמשך אני אשאל אותך ורד איך זה קשור לאזור הגאונות שלך ואיך זה תרם לפיתוח של הגישה הזאת. אז תודה ורד שאת כאן. בשמחה גדולה. ובאמת את למדת כל כך הרבה דברים, גם באקדמיה, מחוץ לאקדמיה. ובשנים האחרונות אני מבינה שהנושא של קול והשימוש לאיזון וחיבור הפכו להיות המרכז. מה גרם לזה? נכון. תראי, קול תמיד היה משהו מאוד משמעותי בחיים שלי. אני זוכרת שסיפרו לי שגם כשהייתי, אני יודעת, כשנולדתי, אז הקול שלי נשמע למרחקים, והורגש באופן מאוד ברור. ועם השנים הפכתי לזמרת, והשתמשתי בו יותר מתוך הכישרון. אבל במקביל היה לי מסלול של טיפול שריתק אותי לעזור לאנשים לעבור את אתגרי החיים האלה הלא פשוטים. ובאמת לא חיברתי ביניהם, היה מסלול אחד כזה ומסלול אחד כזה. ועם השנים, עם ליווי של אנשים, קלטתי כמה עוצמה יש בקול כשמכוונים עליו תדרים מסוימים. כמה אני יכולה לשבת בקליניקה, לדבר עם בן אדם שעה, ואחר כך להשמיע לו איזה צליל אחד, שבין רגע מכוון, יוצר איזה כוונון מחדש, כל המולקולות בגוף ככה מתארגנות מחדש, כמו כיוון צלילים בתזמורת. ופתאום רואים משהו הרמוני יותר, מחובר יותר, ואז אמרתי, וואלה, איזה הישג. והתחלתי להשתמש בקול, במקום בואו תקשיבו לי ואני שרה יפה או לא, אלא כשער, לעזור לאנשים, לתת להם דרך, להתחבר יותר אל עצמם. ל, ל, בהקשר הזה, אז איך את יודעת באמת, מה בתוכך יודע לכוונן, מה לשיר, מה אדם זקוק? אני חושבת שזה נוצר דרך סינכרון משותף. מה שאני יוצרת, ונדבר על זה בהמשך, וחשוב להבין את זה, זה מרחב קולי משותף. כשאני מביאה כוונה ותדר, הוא מביא, לי יש גם את היכולת הקולית שקיבלתי במתנה בחיים האלו, את ההבנה הטיפולית של הרבה מאוד שנים, של טיפול בגוף, של לחקור תודעה וכולי, והבנתי שבכל יש המון, יש גם את הגוף, גם את הרגש, גם את הרוח, גם את התודעה,
ואם אני אעזור לאנשים להתחבר לסינכרון הזה בשדה משותף שנוצר יחד, הם יכולים להרוויח המון, והרבה יותר לפעמים משנה שלמה בקליניקה. אני אז מבינה שגם יותר פיתחת, ויותר סליחה, אני אני ככה ממשיכה עם מכניסה זה. את השאלה באמת כמאות קוליים אבל שאת זה סקל. מסתיים עוד רגע, אז בואי רק אני אסיים את המשפט. קמע קולי, נהדר, זה באמת כלי תומך לאפשר לכל אדם שיהיה לו משהו תומך כמו קמע כזה של הגנה ומזל, שנמצא איתו, משמש אותו ביום יום, ונדבר על זה בהמשך בשמחה. תקשיבי, זה נשמע באמת משהו, כולנו זה כל כך טריוויאלי, אבל כאילו יש בך משהו, ואני ככה באמת חותרת להגיע לאזור הגאונות. מה יש בקליטה שלך, אני לא יודעת, במוח שלך, שאת מצליחה להקשיב לתדרים, לסנכרון?